בימים אלה עולה עונה חדשה של סדרה אינטרנטית בשם פיני. זה עולה בוויינט, וזו עונה שנייה כאמור כבר שקורית של הסדרה הזו. עכשיו אנחנו מכירים הרבה דברים כבר שהם תכנים אינטרנטיים, וידאוים, מי אתם יודעים, בצד אחד של העניין הזה נמצא ממש יוטיוב, אם אתם יודעים, קליפים וכל מה שאנחנו רוצים, ועד המון דברים אחרים. העניין הוא שבעולם כבר נמצאים כמה וכמה צעדים לפנינו, יש הרבה סיבות לזה שאצלנו זה לא ממש קורה, אין עדיין ממש לראות סדרה מעולה ברמה טובה שהיא מוקלטת ומצולמת טוב, והיא באמת נראית ז'ונגלר באינטרנט, רק באינטרנט. יש לזה הרבה סיבות, אבל אצלנו בארץ זה לא כל כך קורה. אבל הנה, יש סדרה אחת שכן מצליחה לפרוץ את הגבול הזה, ואנחנו צהריים טובים לתומר ברזידה, לא הוא פיני. מה העניינים? הכל בסדר, מה איתך? כבר קוראים לך ברחוב פיני? כן, שכחו שקוראים לי תומר, כבר אפילו החברים שלי. הבנתי אותך. טוב, תן לי כזה בכמה מילים, על מה מדובר? מה, זה בעצם קומדיה, סיטקום אפילו, אפשר להגיד? אפשר. אפשר? למה לא? אוקיי, ספר לנו. זה סדרה, אני אפשר לי שגר בחול, בעצם עוסקת בפערים החברתיים, קצת בפערי שפה. בעצם מנסה לעבור, להראות, לשים איזה מראה על הישראלי שגר בחול. איך הוא רואה את העולם, איך העולם רואה אותו. אתה אומר את זה במילים מאוד גבוהות, מדובר בקומדיה על בחור ישראלי ממוצע, עם הביצים והזה של ישראלי ממוצע, שהולך ומחליט שהוא צריך להצליח בחול. כן, הוא לא רואה בעיניים בעצם. בדיוק. זה הולך למקומות מאוד משעשיים באופן טבעי. איך בא הרעיון הזה לעשות סיטקום שילך דווקא לאינטרנט? האמת היא שזה בא פשוט קצת מניסיון אישי, אני גרתי קצת באוסטרליה, גרתי קצת באנגליה, למדתי שם קולנוע בעברי, ופשוט מצאתי את עצמי בסיטואציות האלה, קצת לא נעים להגיד, אבל הבכתי את עצמי המון פעמים. ותוך כדי החיים אמרתי, בוא נעשה, רעיון מדליק לסדרה, התחלתי לכתוב פיילוט, ומשם זה רק התגלגל. ולמה זה הלך לאינטרנט? כי הבנתם מראש שזה הלך לאינטרנט ולא טלוויזיה? זה התחיל מהאורך של הפרקים, ואחר כך מהנקודת זמן שאנחנו נמצאים בה היום, שבאמת האינטרנט מתחיל לתפוס איזשהו, מבחינת התוכן של הוידאו, ובכלל בכל מיני תחומים אחרים, הוא מהשוליים מגיע יותר למרכז. אנשים, לדעתי, לפחות בסביבה שלי, מעדיפים יותר לצרוך את האינטרנט מאשר בטלוויזיה. מדובר על פרקים, צריך להגיד, של כ-10 דקות, משהו כזה. נכון. שזה באמת מה שקורה ברוב העולם, בתכנים האינטרנטיים הטובים, הארוכים, המלאים. אוקיי, והגעתם באמת למצב שאתם עושים כבר עונה שנייה. נכון. שזה, לדעתי, זה תקדים בארץ. כן, האמת שזה באמת תקדים, אבל יש לזה סיבה טובה, פשוט העונה הראשונה ממש הוכיחה את עצמה. לנו זה הרגיש שבעצם הצופה הישראלי ממש בא לו לראות סדרות באינטרנט, וזה בא לו טוב. שיכול לקחת הפסקה קצרה של 15 דקות במהלך היום ולראות איזה קומדיה מגניבה. ומתי שבא לו, זה בעצם VOD כזה, מתי שאתה רוצה, אתה רואה? נכון, צפייה נדחית. כן, צפייה נדחית, מילה יפה. כן, ביטוי יפה. והיו המון צפיות, היו בסביבות 200,000 צפיות לפרק, אז הרגישו שיש לזה התכנות לעונה שנייה. והלכו על זה, ובאמת, חייב להגיד שפו לוויינט, שהרימו את הכפפה והלכו עם זה. כן, לגמרי, לגמרי, באמת כל הכבוד בקטע הזה. זה אומר אזור 2 מיליון צפיות לעונה. נכון. שזה מספר נורא גדול בעצם בסופו של דבר. די, אתה מביך אותי. לא, כל הכבוד. כי אומרים כאילו, אתה יודע, אנשים שכותבים היום, אומרים, מה, אני אלך לאינטרנט, כמה אנשים יראו את זה, ומה, ואני אביא, מאיפה אני אביא ספונסר, הוא יגיד לי מה, בשביל 20 מי שרואים את זה, אני אביא לך כסף, אז... לא, הפוטנציאל הרבה יותר גבוה, חיי המדף של זה ארוכים, אפשר לראות את זה במחשב. באייפד, בטאבלט, באייפון, איפה שאתה לא רוצה, אתה יכול לראות את זה. בגלל זה הפוטנציאל שלו יותר גדול, אתה יכול גם לראות את זה בחול. זה אינסופי. האינטרנט זה המחר. ואתם עושים שם איזשהם פשרות בקטע של אומרים, טוב, נו, זה אינטרנט, אז לא צריך להשקיע פה בעוד שוט ובעוד זווית ובעוד זה, כי זה נראה טוב. קודם כל תודה, ולא, חס וחלילה להתפשר, אם עושים משהו, עושים עד הסוף. מה זה משנה איפה אתה לוחץ פליי עם בשלט של טלוויזיה או באינטרנט? בסופו של דבר זה סדרה. לא, זה גישה נכונה, רק שוב, רוב הדברים שיצרו עד היום בארץ באמת סבלו מהמחלה הזאת, שאמרו כאילו זה אינטרנט, אז לא צריכים להשקיע פה, לא צריך לעשות מה שנקרא production value. זאת אומרת שאתה רואה את זה ואתה מרגיש את ה...
מרגיש את ההשקעה שעשו פה, וששוב, בחול כבר נמצאים במקומות אחרים, לגמרי, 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 וזה, אני חושב שזה פורץ דרך, וזה מגיע לכם שפו על זה. הבאתם שם גם שחקנים לא ישראלים. כן, תשמע, רוב השחקנים הם לא ישראלים, כי בעצם כל הרעיון של התוכנית זה fish out of water, שזה פיני. אז כל כן. הסביבה שלו היא אנגלית, או אוסטרלית, או קוריאנית, אתם כבר תראו בפרקים הבאים שהלאומים רק מתרבים ומתרבים. וצילמת בחול באמת? כן, צילמנו את כל הסדרה בלונדון, קצת נסענו לצרפת בעונה שעברה, ויש כמו מיני פרקים שהם קצת יצאו גם בלונדון, אנחנו מטיילים. אם נגיד היום, נגיד היום יבואו אליכם ערוץ טלוויזיה, אגיד בואו נעשה את הדבר הזה לטלוויזיה. צריך לבחון את זה לעומק, זה לא משהו שאנחנו דוחים על הסף, אבל אנחנו באמת מרגישים שהאינטרנט יש בו משהו. ובסופו של דבר אנחנו יודעים שזה יורד לכמות צפיות ותקציבים, אבל אנחנו מרגישים נוח באינטרנט, אני חייב להגיד. לא, בצדק, אני חושב שזה אחלה. אנשים, כשיש לכם, כשאתם רוצים, אתם מבינים אם זה הכיף באינטרנט, מתי שבא לכם, אתם יכולים להיכנס, לראות, לצפות. פיני, עונה שנייה, עולה בוויינט, פרקים של כ-10 דקות, קומי, מצחיק, כיפי, חמוד לאללה. הרבה הרבה תודה והרבה בהצלחה. תומר ברזידה, הוא פיני. אדיר. תודה, יום טוב. יאללה ביי. יאללה ביי.